תוכנית המיסטיקה שלנו כאן כמדי יום שני, אנחנו איתכם בין 10 לחצות. בצוות, טכנאי השידור שלנו כאן בבאר שבע, צחי שטרית. נהג הבאי מפיקה אותנו הלילה הזה, לילה טוב גם לך. אמנון לוין, עורך המוסיקה, אני כאן זיו מעלו איתנו, המומחה לצופן שם האדם לפי תורת הקבלה. אמנון רגב. אלן זיו, מה נשמע? בסדר, מה שלומך? איך עבר עליך השבוע? שבוע. שבוע? כן. טוב, לא טוב, שבוע טוב. חבר עליך השבוע? אני עבר עליי מצוין, אני בשביל זה אני שואל אותך, אתה יודע, אולי יש לי שותף לעניין הזה. שבוע טוב, שבוע טוב, בהחלט. כן. יפה, אז אנחנו נזכיר לכם ונספר לכם שאתם מוזמנים לחייג אלינו, יש לנו מספר טלפון, כמובן אם אתם רוצים לעלות לשידור. כן, מספר הטלפון שלנו אני אגיד אותו לאט, כי תמיד שואלים אותי, תגיד, למה אתה אומר מהר, למה אתה אומר מהר? אז זה 1-900-72-97-97, אני חוזר, 1-900-72-97-97. ואתם מוסרים לנועה, המפיקה שלנו, את שמכם המלא, שם עמכם, תאריך לידה עברי, לועזי, וכמובן מה תרצו לדעת. כל נושא מלבד בריאות נענה, אם אתם שואלים על בן או בת זוג, פרטים מלאים צריך. זהו זה, פחות או יותר. אתה יודע, עוד מעט מתחיל מונדיאל, אתה בטח תהיה... אתה קנית גרעינים? לא, אני דווקא לא מפצח גרעינים. לא מפצח גרעינים, כולם מדברים על זה בחדשות, זה היה אתמול לדעתי. כן, מונדיאל מתחיל יום חמישי הקרוב. אמרתי, תשמע, חוויית כדורגל גם למי שלא כל כך אוהב את העניין הזה של כדורגל וספורט, הצבעוניות, כל המפגשים האלה בין ארצות שונות, תשמע, זה הרבה מעבר לכדורגל, אבל נכון, גם נכון, מי שלא זה אוהב... זה מפגש תרבויות בעיניי. כן, גם מי שלא אוהב ולא ממש מכור למשחק יכול לשבת לראות, לתפוס משחקים מעניינים, איכותיים אני מאמין גם יהיו, הרבה צבע, הרבה עידוד, הרבה קהל, בקיצור, חוויה צפייה. איפה אתה תראה את המונדיאל בבית? לא. את ההתחלה אני לא אראה בבית. אתה טס לברזיל, הבנתי. לא, אני טס, אבל לא אראה את זה בבית. אוקיי, בסדר. טוב, אז עד כאן ענייני מונדיאל בינתיים. מי תזכה אגב במונדיאל, אתה יודע? לא, אני לא, אין לי מושג. טוב. כולם מהמרים על ברזיל. כולם גם מדברים על שלום, וזה לא קורה, אז מה? מאמרי, אז מה? מה קרה לך? לא, אתה יודע, אתה אומר, כולם מאמרים, לא רוצה אימור, רוצה את הניחוש שלך, מה אתה אומר? אני לא יודע, האמת לא יודע, צריך לבדוק את זה. אוקיי, מעניין. צריך שזה יתחיל. אוטוטו. טוב, אנחנו הולכים לדבר היום עם מישהי שהרבה זמן לא דיברנו, אבל איך אומרים, זמרת אהובה במיוחד, שתמיד כיף לדבר איתה. אז אנחנו עוד מעט נדבר איתה בינתיים. כן, אני רואה למסך. לא רק אהובה, אהובה ואדירה בעיניי. בהחלט. אז נתחיל? קדימה. קדימה.
מאחורי השם, פינת הסלב. כן, וכמה אני שמח, וכמה כיף לי, וכמה אני פשוט עם פול אנרגיות כשאני אומר שלום ולילה טוב לירדנה ארזי. לילה טוב, ערב טוב, היי זיו. היי ירדנה, מה שלומך קודם כל? בסדר, ממש בסדר, טיפה לקצת, אתה יודע, מיום ארוך. היית בצפון הרחוק היום. נכון. בילוי או ענייני עבודה? מה? בילוי או ענייני עבודה? הייתה לי הופעה. אוקיי. בקריית שמונה. אוקיי. יפה. כן, ועכשיו אני, כן, קצת נרגעת משעות ארוכות, אבל האמת שהדרך כיפית, הנוף יפה, חברה נעימה, הופעה טובה, מה רע, הכל טוב. כן, נפלא. איזה יופי. מה אמנון רגב, כן. לא, מאוד יפה, תראה, בן אדם ששמח, שמח בחלקו. תשמע, אני בדיוק התכוונתי להגיד, ולא הספקתי, לדבר עם ירדנה, אתה יודע, בסוף יום, אחרי שכל אחד מאיתנו, עם כל ההתרוצצויות שלו, וכל האומס, וכל הלחץ והבלגן, אתה מדבר עם ירדנה, אתה שומע את השיר הנפלא של הרימיקס, של באתי אליך, אתה רוקד, רוקדים. אתה מקבל טעינה, זה כמו שאתה מתאים את הפלאפון, אתה מקבל טעינה עצמית. לגמרי. של אנרגיות, אז אין, כאילו יותר מזה, מה יכול להיות? אחלה, איזה כיף. תראי איזה כיף היה לך להתקשר. תראי איזה יופי, תראי, מה את רוצה יותר טוב מזה? גם הופעה טובה, גם נסיעה טובה, גם נסיעה כיפית, גם נוף יפה, גם לדבר איתנו. תכף תשמעי מה יש לנו להגיד, בכלל תהיי שמחה. מה אתה אומר? אז בוא תתחיל ככה לשמח אותה קצת לאט לאט שנוכל לדבר ככה. כן, אני אשמח. כמה דברים. קודם כל, אני חושב ש... אני אגיד את זה אפילו ככה בזהירות, אני חושב שירדנה מרגישה בתקופה האחרונה, והיא תרגיש את זה גם החודש הקרוב וגם בחודש הבא במיוחד, וכמה שזה יותר קרוב ליום ההולדת, היא תרגיש עוד יותר טוב, משהו שיותר נפתח, משהו שיותר זורם. למרות שזמרת כל כך מפורסמת, כל כך איכותית, יוצרת בצורה בלתי רגילה וכן הלאה. לכל אחד אז יש כאילו תקופות שהם כאילו, הוא מרגיש או מרגישה שהתקופות ככה יוצאות החוצה, משהו פה פורץ החוצה. ואני חושב שזאת בדיוק התקופה הבאה, ועכשיו היא נכנסת לשנתיים, שהן שנתיים אדירות. זה לדעתי הפרסום, השיווק, ההופעות. אני בלי לדעת הרבה, אם אני צריך להסתכל על היומן שלה ככה מרחוק, אני אומר הוא יותר מתמלא עכשיו בתקופה הקרובה, בקיץ הקרוב וכן הלאה, ושנה הבאה הוא בטוח מתמלא יותר, אין לי שום ספק בעניין הזה. ואת תראי שכל מה שאני אומר לך יקרה עוד יותר מהשני, שלישי, רביעי ליולי הקרוב, זה ממש יפרוץ לך החוצה, והשנה הבאה שלך תהיה... אחרי המרקורי רטרו. מה? נכון, אבל הוא מסיים, בשני ליולי. בשני ביולי, כן. בבקשה, היא, תראה איזה יופי, מדברים סלב שלמים. ירדנה היא מומחית, מה מבין? ירדנה היא מומחית לענייני אסטרולוגיה וכו'. איזה יופי, בעניין לגמרי. כן? אז יפה, אז מהשני ליולי הדברים נפתחים עוד יותר, ואת יודעת את זה, ובוודאי את מבינה שאת נכנסת לשנתיים מעולות אצלך, וזה הדבר היפה. אבל למה אני אומר את זה? כי לקחתי את השם שלך וקצת, את יודעת, עשיתי סיכולי אותיות בשמך ושם משפחתך, ויצא לי הדבר הבא, קודם כל ארץ ישראל. אין פה חוכמות. כלומר, הצלחה גדולה, החיבור לארץ שלנו, זה לא רק החיבור להיות נוכח, זה מעבר לזה, זה החיבור לעם עצמו, וכן הלאה, אצלך הוא חזק מאוד. הר זה הפוטנציאל שלך. ה' ורש, דרך אגב, איך אני לוקח את ה' ורש מה' של ירדנה והרש של הרזי, אוקיי? הנר כן. זה הדרך שאת עושה, אבל גם המקום הרוחני. הדר, תראי איזה יופי, ה' ד' רש, מופיע לך באותיות, והדבר האחרון שכולם יודעים וכולם איזה, זה הנוי, והנוי מדבר על היופי. כל זה מביא אותי למקום להגיד רק משהו אחר, משהו אחד, ובזה אני מסיים ככה, לשנתיים הבאות, כי זה מה שיהיה. וכתוב פה ככה, על פי הצירוף הקבלי שלך, התאריך העברי שלך, הוא נולדת בחפדלת באלול. נכון. וחפדלת באלול מדבר על התמונה הגדולה וגמילות חסדים. את לא רואה אף פעם קצר, את רואה תמיד ארוך, לטווחים ארוכים. את לא יכולה לראות את הטווחים הקצרים. גם ביצירה שלך, גם בתהליכים שלך, את אוהבת להסתכל קדימה, וזה משהו מאוד מאוד חזק אצלך. וכתוב ככה, שם זה מעלה, אני מקריא לך, אני לא נוגע.
שם זה מעלה את מודעתי לתוצאות ארוכות הטווח של כל פעולותיי. אז כלומר, אם את יוצרת וכותבת ושרה ועולה על במות ועושה שמח לאנשים כמו השיר האחרון ששמענו, אז מה קורה? אני זוכה ביכולת לראות האתגרים הרוחניים בכל רגע. אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה חיבור אמיתי שלך לתוכך במקום הרוחני, במקום של אם אני שרה אז אני חייבת להרגיש, ואם אני מרגישה אז אני יוצרת, ואני יוצרת משהו חדש, עוצמתי יותר. זה לא מה ששרת לפני 20 שנה או 30, מה שאת שרה עכשיו זה משהו אחר, זה בא ממקומות אחרים לגמרי. וככה זה הולך להתפתח, ובשנתיים הקרובות זה הולך להיות הרבה יותר חזק, הרבה יותר עוצמתי. ואני אגיד משהו אחר, אני לא רוצה להגיד, אולי זה קצת יפתיע אותך, אני חושב שעכשיו את תהני הרבה יותר ממה שאת יוצא, מה שיצרת בעבר. וואו. כן, שזה בא מתוך מקומות פנימיים. ואת יודעת, בירדנה יש את המילה, את המילה של הר, של הפוטנציאל, יש יד שאת משיטה, את מתנהלת אחרת. אני חושב שיש משהו בשירה שלך, משהו ביצירה שלך. היום זה לא רק להצליח, את פשוט רוצה לשמח, את רוצה לגרום אושר לאנשים. זה לא הכסף, זה לא ההופעות, זה לא זה, זה משהו אחר. את מעבירה פה מסר אחר, ואני בטוח שתסכימי איתי בעניין הזה. מה עם המילה צניעות? לא, אבל אנחנו, את יודעת, אנחנו פה עושים איזה סוג של, את מחוברת כל כך לאסטרולוגיה, ואני מבין שאת מבינה את הסיפור הזה, אז אני רק רוצה לדעת שאת מתחברת למה שאני אומר. אני מתחברת, אבל אני קצת לא נוח לי עם כל המחמאות, שירפת עליי. אני חושב שזכית בכל אחת ואחת בכבוד. אני גם חושב. בסדר, מותר לך. אוקיי, תודה. אני ממש, אתה צריך זמן קצת לעכל את כל מה שאמרת, להפנים, ובאמת, בלי להתנצל, מה שנקרא. יפה, תודה. גם התאריך לידה שלך, שאני לא אדבר עליו, אבל הוא מדבר על יצירה. הוא מדבר על אנשים שהם אינטואטיביים, מדבר על אנשים שהם יצירתיים, מדבר על, יש לך צד למשל מדהים, שאני לא יודע אם הרבה מאוד אנשים מכירים אותו, הצד של ההקשבה שלך, באופן שבו את עוזרת לאנשים, פשוט מקשיבה להם, כמו סוג של פסיכולוגית מטפלת. כן, גם לבעלי חיים, דרך אגב. זה גם חשוב, לא? בהחלט, ירדן אוהבת מאוד בעלי חיים, אני יודע. למי את מקשיבה, מעניין? אני לבעלי חיים, אני מסתכלת, ואני, יש בי חמלה גדולה. איזה יופי. איזה יופי. את רואה, זה צד שלא דיברנו עליו אף פעם. וזה חשוב, אני חושבת. אני חושבת שזה חשוב, שאנחנו נשמור אקולוגית על העולם. בהחלט. וצריך להקשיב לו. צריך להקשיב לעולם, אני מאמינה. בהחלט. את מקשיבה לעצמך, זה מתחיל בהקשבה שלך לעצמך. אני בטוח שבשנים הראשונות, או בעשור הראשון, או בעשור השני, של כל היצירה שלך והשירה שלך וכל מה שעשית, אז רצית להיות, את יודעת, בין המובילות, זה ברור. הפעם את לא שרה ככה. את לא נכון. שרה. את לא, זה משהו אחר אצלך. נכון, את רוצה נכון, לראות את האנשים מחייכים אלייך. לא רק זה, לא רק זה, גם להביא לידי ביטוי צדדים אחרים באישיות שלי. זאת אומרת, נכון. באמת להתחבר, לחבר את הקצוות בתוך עצמי. זה נכון. יפה, יפה. וזה השינוי. זה השינוי. בהחלט. מה קורה לנו ככה? אם אנחנו טיפה נכנסים לפילוסופיה, מה קורה לנו בכלל בחיים? כשאנחנו נמצאים בגיל ה-20, ה-30 או ה-40, מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים את הכוח, את העמדה, את להתחבר לאותם אנשים שיכולים לקחת אותנו קדימה. מה קורה לנו בגילאים היותר מבוגרים? אנחנו פחות מודעים לעצמנו. יפה, אבל מה קורה עכשיו? זה סוג של התפתחות, שבן אדם מתפתח, שלא דורך במקום. יפה, אבל מה קורה בגיל הזה שלנו, שאנחנו מסתובבים בו? אז מה שקורה הוא שאנחנו רוצים, כשאנחנו עושים שיח עם מישהו, כשאנחנו יוצרים שיח, אנחנו רוצים שיח מעניין, לא מה יש לו או מה אין לו. אנחנו רוצים להטעין את עצמנו וגם להטעין אותו. נכון. וזה מה שאת עושה בשירה שלך. יותר עומק. תקשיבי, אני חייב להגיד לך את זה. אני חייב להגיד את זה, כי אנחנו אותנטיים לגמרי. זיו נוכח, אנחנו משדרים יחד 5 שנים. אנחנו מעלים את האנשים הכי דומיננטיים והכי משמעותיים שבזמר העברי, אני חושב. אני בלי... באמת אני אומר את זה, וזה לזכותו של זיו, כי הוא מביא אותם. וגם אותך. אני חושב שזאת, במשך 5 שנים האלה, את הראשונה
שאני אומר את הדברים בצורה הזאת. נכון זה, ואני, אנחנו, אנחנו, זה, כן, זה נכון. כן, ודרך כן, אגב, אפשר אני יושב בתל אביב, הוא יושב בבאר שבע, אני את השם שלך ראיתי דקה לפני. בהחלט, עד כאן הכל נכון. עד כאן הכל נכון, כן, כן, כן. אמרתי לך, צריכה לבוא לשבת איתנו פעם אחת באולפן ירדנה. ואת יודעת משהו? אנחנו נעשה עוד משהו, שגם אותו לא אמרתי. בשום דרך. מפני שאת מחוברת, ומפני שאת נמצאת במקום הזה, היום הולדת שלך עוד מעט קרובה. ליום הולדת, מתנה ממני... כן, בסדר, אני לא... אני לא זה. אבל אני רוצה להגיד שמתנה ממני, נעשה כזה, כזה מפה קבלית, מעניינת ומרתקת לגבי השנתיים הקרובות שלך. וואו. זה לא אמרתי, נכון זיו? תהיה אותנטי, תהיה איתי. אני עד, לא אמרת. מודה. לא אמרתי אף פעם לאף אחד. זה דעתי הלום, אופק. לא, אני נהנה, את יודעת מהשיחה, אמנון, אני כבר רגיל לשמוע אותו, אותך תמיד כיף לשמוע, זה חדש, זה בסדר, ואני נהנה מהשיחה, אתם יכולים להמשיך לדבר ככה, זה נחמד, זה טוב. אני רק אשאל ככה, ירדנה, במסגרת ההופעות שאת עושה, זוכרת במקרה מתי את מגיעה לדרום לאיזושהי הופעה קרובה, או ש... לא ממש. אין לי את הלוח שלי מול עיניי כרגע, אבל אני באמת מסתובבת בארץ, אתה יודע, אבל אני אעדכן אותך בפירוש. בהחלט, אוקיי, אנחנו נשמח. אני זוכר אגב, את יודעת, את הספיישל שעשינו כשיצא לך האוסף החגיגי. בטח. כן, שהיה בהחלט אוסף. היה כיף. היה... נפגשנו כמה פעמים. כן, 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 כן. נכון, נכון. רק איתי לא. רק איתי לא. תקנה, מה יש, מה קרה? כל החיים לפנינו, אמנון. נכון, נכון. אגב, אמנון או אמנון? לא, רק שתדעי, שלא יודעי, איתי לא, רק איתי. לא, היא שאלה אם זה אמנון או אמנון. זה לא יפה. אמנון. יואו. עזבי, עכשיו זה הקטע. ידעתי שאני אצא מזה עם רגשי השם. עכשיו זה הקטע הרגשי שלו, אבל זה בסדר, ירדן, אל תדאגי, הוא יתגבר, הוא יתגבר. הוא יתגבר, זה בסדר. אתה תעשות לו גם כן מפה, הוא יצא מקופח. לא, זיווה, את ידעגי. לא, לאמנון, צריך לעשות מפה. לי? אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה. אנחנו בערך אותו... תראי, את נולדת ב-25 לתשיעי, ואני נולדתי ב-25 לשישי. אז אתה בעצם אריה? אני, לא, אני סרטן. סרטן. סרטן, רגע, זה לא מתחלף כבר שם? לא, זה מתחיל שם. התבלבלתי, אוקיי. יפה. יפה, אז אני חושב שאמנון, אתה יודע, אנחנו נצטרך איכשהו לדאוג לזה שיום אחד היא תבוא ותשב איתנו באולפן, פשוט זה יהיה נפלא. קדימה. מה שנקרא נבלה על המפה. כן, כן, אבל אני חושב, אבל ירדנה יותר קרוב שהיא תגיע אליי מאשר לבאר שבע. נכון. בסדר, שתשע. אני מגבעתיים. אני מגבעתיים. אוקיי. יום הולדת תזכרי, יום הולדת לפני היום הולדת, עושים. זה ממני מתנה. סבבה, בכיף, גדול, בעונג. ירדנה ארזי, ירדנה ארזי, כרגיל, היה תענוג לדבר איתך. איזה כיף, בנים, המון תודה. המון המון תודה. שמחנו, ונמשיך לאחל לך כמובן המון המון הצלחה, ונשמח לראות אותך גם פה באזור בקרוב. בשמחה. שיהיה לילה טוב וכל טוב. לילה טוב, המון תודה. ביי ביי. כן. איזה, אין. אין מילים. אין מילים, כן. בקטע של אין מילים. אין מילים. טוב, אם אין מילים, אז יש פרסומות? קדימה. אמנון רגב, יועץ ומרצה בתחום צופן שם האדם על פי תורת הקבלה.